למי שלא מכיר, Think and Drink Different, מיזם תרבותי שקיים כמעט 7 שנים. אנחנו עושים 3 דברים, העיקרי כמובן, אנחנו מיזם של הרצאות בברים, במקומות בילוי, יש לנו 70 כאלה בחודש של מיטב המרצים, ואתם מוזמנים להתעדכן גם בדף הפייסבוק וגם באתר לגבי הרצאות. אנחנו גם הוצאה לאור של ספרים קצרים, בשותף הוצאת כתר מודן, ויש לנו פודקאסט שבועי בהנחיית דוקטור ג'רמי פוגל, אפשר למצוא אותו בכל מקום, בספוטיפיי, באייטיונס, בפודקאסט למי שאוהב לחשוב, והגעתם. הערב כאן בקן הקוקיה אנחנו מתכבדים לארח את פרופסור אבשלום אליצור, ממכון אייר. אבשלום אליצור ידבר איתנו על ג'אק לקן, הפסיכיאטר מהגנום, אז פרופסור אליצור, בבקשה. תודה, ערב טוב לכם. ערב טוב לקן הקוקיה, שזה אחלה מקום בדיוק לסוג הזה של הרצאות. זו לא הרצאה רגילה, ובתור שכזאת היא מחייבת התנצלות. לא בלב קל יצא בן אדם לתת הרצאה שכולה שלילה, שלילה של בן אדם, שלילה של רעיון, שלילה של זרם במחשבה, והאקט הזה, שאני לא זוכר מקרה אחר שבו עשיתי אותו, מחייב הסבר למה אני עושה את זה. אם כן, לא השלילה היא העיקר של ההרצאה הזאת, אלא החיוב. הסיפור ממש בשורה התחתונה שלו, זה על תיאוריה שאני אחת התיאוריות החשובות והגורליות ביותר במחשבה האנושית, והיא הפסיכואנליזה. על הפסיכואנליזה אפשר להגיד הרבה דברים, היו לה הרבה מתנגדים, יש לי כבוד לכל אחד מהם. כאן יש לנו מקרה שבו אדם אחד ובעקבותיו תנועה שלמה, החליטה שהיא מקעקעת, סותרת, מבטלת כל דבר ודבר שאמרה הפסיכואנליזה, ויחד עם זה היא תגיד שהם הפסיכואנליזה האמיתית. קשה לי לעלות על הדעת, אולי קצת לחשוב על המקרה שבו הנצרות טענה שהיא היהדות האמיתית, וראינו מה קרה אחר כך. אני לא מכיר מקרה בתולדות המחשבה האנושית, שבו ניסיון למחוק, לקעקע, תורה שלמה, נעשה בצורה כזאת. על הדרך נעשו מעשים שהם חמורים, שהם לא אתיים, נעשו ונעשים בשמה של אותה התורה. ולכן, מה שאני רוצה לומר, אני חושב שהמצב שלכם יהיה קצת דומה לאלה מכם שלא מכירים את הפסיכואנליזה ורוצים להבין מאיפה השצף קצף של בן אדם שיוצא לבטל דבר שהוא חשוב להרבה אחרים. אני אזכיר את האנלוגיה של מה שאנחנו מכירים מהרומן היפה הזה של בת יגור, זיכרונה לברכה, רצח בשבת בבוקר. איזה שוטר שומע שבמכון הפסיכואנליטי בירושלים נרצחה איזה פסיכיאטרית, והוא בא לחקור למה. עכשיו הוא צריך להיכנס לתוך כל השבט המוזר הזה שהוא לא מכיר, ללמוד את כל המושגים שלהם, מה זה אנליזה, מה זה טיפול וכך הלאה. משהו כזה יקרה לכם, גם אם אינכם מבינים דבר בפסיכואנליזה ואתם רוצים להבין למה אני יוצא נגד לקן, על הדרך אצטרך להסביר לכם למה הפסיכואנליזה כל כך יקרה לליבי, למה היא תורה כל כך יפה ונהדרת, ולמה אני כל כך כועס כשמישהו, במקום להגיד אני שונא את התורה הזאת, בוא נסלק אותה מהעולם, בא ועושה לנו מין מהלך שאני לא מכיר כמותו, ועל הדרך גורם נזקים איומים. אני אזכיר, אני רוצה לדלג על הקדמות היסטוריות. אנחנו חייבים לצרפת את הולדת הפסיכיאטריה, את הרעיון שמחלות נפש, כמו המחלות בכלל, אנחנו צריכים להוציא אותם מעולם השדים והרוחות, להתייחס אליהם כאל מצבים של סבל, של אנשים שזקוקים להתייחסות, חומלת, מבינה, שאנחנו צריכים את המדע בשביל זה. אני צריך לומר, וגם זה בקיצור, שהפסיכיאטריה לעולם תהיה בת חורגת לרפואה, וכך היא צריכה להיות. רגל אחת של הנטועה עמוק בפיזיולוגיה, בגנים, בנוירוטרנסמיטרים, במבנה המוח. אני לוקח את הדוגמה הקיצונית של צ'זאר אלון ברוזו, שהגיע לרעיונות די מופרעים כשהוא ניסה להשוות בין עבריינים לבין קופים, כשהוא לקח את דרווין יותר מדי ברצינות. אבל עד היום רגל אחת של הפסיכיאטריה היא באמת בתוך הרפואה, בתוך הפרמקולוגיה. הרגל האחרת שלה לעולם תהיה בפילוסופיה. אדם שרוצה להתאבד ואנחנו צריכים לדבר איתו, אנחנו חייבים גם להסביר מהי לחשוב יחד איתו על משמעות החיים, על השאלה למה הוא עושה את זה, לבחון מחדש או למתוח מחדש ערכים שלנו. לעולם תהה הפסיכיאטריה, ומי שלא, מי שמנסה להגיד
הבחינות האלה תמיד יפגע בה. היא חייבת להיות בכפל הפנים הזה של אחד לקחת מהרפואה את המסורת המדעית, האובייקטיבית, האתית, החומלת שלה, ומהצד השני להיכנס עמוק לשאלות הגדולות ביותר של הפילוסופיה, כולל אלה שאין להם תשובה. ואנחנו מגיעים אל האיש שאת המתח הזה הביא לשיא, והוא בעצם הגיבור האמיתי שלנו. פרויד, הנה יש לנו רופא, נוירולוג, עם הצלחה גדולה מאוד בשיתוקי ילדים, עם קריירה טובה מאוד של מעבדה, של מחקר, של עברי המין, של צלופחים, באמת אדם שבא מתוך הביולוגיה, בא מתוך הרפואה, ובבוא היום הוא יכתוב ספר על משה והמונותאיזם, ועל שאלות גדולות שבאמת עוסקת בהם, וגם הוא כל חייו לטוב ולרע יעשה את הזיגזג בין שתי הדיסציפלינות האלה. כן, ונגיד כמה דברים על הצרפתים, שאנחנו חייבים להם לא רק את לקאן, אלא באמת על ההתפתחות של הפסיכואנליזה, החל משרקו, מארי בונפארט, או הספר המצוין הזה. אני רוצה לדבר, בואו נתחיל קודם כל, למה הפסיכואנליזה היא דבר כל כך נהדר. ואני רוצה ללכת אל האיש הבודד הזה, בבינה. אדם שנוטש קריירה מעולה כנוירולוג, מאבחן, דיאגנוסטיקאי ממש טוב, מומחה לשיתוקי ילדים, ועובר לתחום שבו במובן מסוים הוא מסרס את עצמו. להיות רופא זה להיות אדם בעל פוטנציה מאוד גדולה. הרופא יכול להפשיט אותנו, יכול לפלוש לגופנו, יכול להכניס לגופנו חומרים שלא היינו מכניסים. אנחנו נותנים לו הרבה כוח, וכאן יש לנו נוירולוג שלאט לאט מבטר על הכוח הזה, על המזרק, על הטיפולים החשמליים, אפילו על ההיפנוזה. למשהו שנראה לנו כזה לא מדעי, כזה לפלפי, כזה נטול כוח. ומשם, במילים האלה, בכאוס הזה, הוא כבר כאדם בודד מאוד בימיו הראשונים, כשאף אחד כמעט לא הולך איתו, מישהו עלה על אמת מאוד גדולה. מה היה הדבר שהאיש הזה בסביבות גיל 40 גילה שהוא כל כך חשוב? אני חושב שהוא גילה את הכוח של האסוציאציות החופשיות. בוא נבקש מאדם, כולנו יודעים שכשאני מדבר איתכם עכשיו, יש לי אסוציאציות שלוקחות אותי לכל מיני מקומות. תובל אומר לי, אל תאריך היום בהרצאה, יש לנו זמן קצוב, אז אני אבלום אותם. אני אלך אל הנושא שלנו. מה יקרה אם פעם אני אתמסר לחלוטין לחשיבה האסוציאטיבית? לא רוצה להגיע לשום מקום. התוצאה תהיה סלט גדול של שברי משפטים, מילים, תמונות, שאין ביניהם שום קשר. ומי שיקשיב לדבר הזה, לכאוס הזה, פתאום יגלה את מה שידוע ממדעי החיים, שהרבה פעמים דווקא מתחת לבלגן הזה, אנחנו מגלים סדר שעד עכשיו לא ראינו. איך להוציא מידע מתוך רעש, על זה נדבר בהמשך, אבל אני חושב שזה כבר גרם לפרויד להבין, כשהוא ביטר על ההיפנוזה, שגם היא כלי חזק, ולהגיד לו, לא, אני משאיר אותך מטופל ער, אני לא שולט בך, אני רוצה שאת או אתה תהיו בשליטה. האסוציאציות החופשיות האלה, ההתפרקות הזאת של הנפש, זה אחד הדברים שיתנו לו הרגשה כל חייו, שהוא עלה על תגלית מאוד גדולה. הדבר האחר זה אדם שמדבר באסוציאציות חופשיות, מהר מאוד יראה שהוא לא יכול לעשות את זה, לא קל לו. הוא יגיע מהר מאוד לדברים שהוא לא רצה לדבר עליהם. והדוקטור אומר לו, אל תבלום, הסכמנו שכל מה שעולה על דעתך, מהר מאוד הוא יתפתח, ביש, הוא ירצה לבכות, הוא יתמלא זעם. יעלו רגשות. מהרגע שאנחנו לא שולטים בדיבורנו, אז הדיבור הופך לא סתם למשהו לתקשורת, אלא זו תקשורת מאוד עמוסה שדי מהר תיקח אותנו לפינות מאוד אפלות ומאובקות בנפש שלנו שאף פעם לא חשבנו שנגיע אליהם. אנשים יבכו, אנשים יצעקו, זה אגב קורה, מבקשים מאדם 50 דקות לתת אסוציאציות חופשיות, די מהר הוא הולך למקומות האלה המאוד נסערים. עכשיו מתחיל לקרות דבר מעניין. כמה פעמים כאלה, ואדם כשהוא קם מהספה, אחרי שהוא התמסר לדבר הזה, עוד לפני שהמטפל אמר לו משהו, הוא כבר יודע על עצמו הרבה דברים, הוא כבר מכיר את עצמו הרבה יותר טוב. בכך שהוא סילק התנגדויות, בכך ש-50 דקות בהשגחתו של מישהו שהוא אפילו לא רואה אותו, שיושב למרעשותיו, הוא פתאום יודע על עצמו המון דברים. והידיעה העצמית הזאת תיתן עוד כמה דברים. הוא יפסיק להתבייש. הוא יאמר דברים שהוא לא אמר אף פעם, לא לאשתו, לא לחברים הטובים שלו, לא לעצמו. ואחרי 50 דקות כשהוא יקום, או היא תקום, אדום, מתבייש, כי הוא לא אמר את זה אף פעם, מה שהוא ישמע, אוקיי, נתראה בעוד 3 ימים.
לא קרה כלום, לא נפלתי מהספה, לא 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 נפלתי מהקורסה. יש כאן הכלה, אני מקבל אותך, לא חדש. אתה חושב שזה בושה גדולה, שזה איזה סוד גדול? היו לפניך, היו אחריך. הוא ייתן לנו פירושים, הוא יגיד בתוך כל הכאוס הזה, אני שם לב בתוך כל הבלגן הזה של האסוציאציות החופשיות, אני שם לב שיש דברים שחוזרים. שימו לב לזה גם אתם, אתה, את, המטופל, המטופלת. עכשיו יהיה דבר מאוד חשוב. ככל שהתהליך יתקדם, אנחנו, המטופלים, נעשה הכל כדי להכשיל אותו. באנו, שילמנו כסף, קבענו פגישות, אנחנו נקלקל את זה בכל דרך. אתה לא מבין כלום, לא קבענו לשעה הזאת, הוא רוצה יותר מדי כסף, את בכלל אומרת שטויות. אנחנו נכשיל אותם בכל דרך, נחזור בשבוע הבא לספר שעשינו את השטות הכי גדולה, שקלקלנו את כל המהלך שעשינו. חלק מהטיפול מכל פסיכותרפיה זה התנגדות. לא סתם הגענו למצב הזה בגיל 30, 40, 50, למצב הנוירוטי הזה שאנחנו מקטרים עליו, אם לא היה בתוכנו איזה רצון מזוכיסטי כלשהו שנהיה שם, ולכן כשיבוא מישהו וסוף סוף ינסה להוציא אותנו מזה, אנחנו ודאי לא נגיד לו תודה על זה, אלא ננסה להכשיל אותו. פרויד מבין שההתנגדות לטיפול היא החלק הבלתי נפרד שלו, שהתהליך אף פעם לא יהיה קל, תמיד הצד השני יקלקל לנו, והקלקול הזה, כל הכישלונות האלה הם לא מקרה, אלא הם חלק מהסיפור, משיווי המשקל הלא טוב הזה שאנחנו רוצים עכשיו להחליף, בשיווי משקל יותר טוב. עכשיו נפתח כלפיו או כלפיה יחס מאוד חזק. אנחנו אוהבים אותם, אנחנו שונאים אותם. הוא לא יכול, או הם לא יכולים להרגיש כלפינו, המטפל, אהבה שכנגד, התעוררות מינית, כעס, קנאה, יתחיל איזה מאבק של רגשות מאוד חזקים, כי מישהו כאן פתח תיבת פנדורה, וכל עולם הרגשות החזקים שלנו עכשיו ייקרך בו. האם הצד השני ידע להשתמש בזה נכון, לא להיגרר לשם, לא לעשות שימוש לרעה, אלא דווקא לתסכל אותנו? כל הרעיון של העברה זה לברר מה המטופל רוצה ולהקפיד לא לתת לו את זה. הוא כבר עשה את זה בחיים שלו, גרר אנשים למיטה, לריבים, לכל זה. פעם אחת לא נעשה את זה וניתן לו שיסבול, אם הוא לא יעזוב אותנו מרוב תסכול, אז נראה אותו גדל. כל הדברים האלה גילה איש אחד די בודד בסך הכל. ומעל הכל, פרויד אמר, התובנה להכיר את עצמנו, יש לה כוח מרפא. אנחנו ב-2019 בתקופה שמערכת הבריאות כושלת, ששר בריאות מתואב, שכנראה יימשך להיות שם, הורס את שירותי בריאות הנפש, שהפסיכיאטריה הופכת לפרמקולוגיה. בואו לא נשכח את היומרה הזאת של פרויד, שהאמין העבודה האינטלקטואלית הזאת, של להבין איך נוצר הפלונטר הזה, היא לא סתם פתרון תשבץ, יש לה כוח מרפא. אני נורא מאמין בזה. אני חושב שיש לזה גם הוכחות מדעיות מאוד טובות. זו הפסיכואנליזה. עוד דבר אחד, תראו, הסיפור הזה של השעה הטיפולית, הרי זה דבר כאוטי מאוד. כמה אפשר לדעת ממשהו מבולגן, שבו אנשים אומרים כל מיני אסוציאציות, הרי זה דבר אקראי לחלוטין. אחד הדברים שלימד אותנו המדע, כבר בפיזיקה, ובוודאי במדעי החיים, זה שאנחנו יכולים להוציא את הסיגנל מתוך הרעש. אני מדגים לכם את זה כאן, בהדגמה פיזיקלית, כשאני לוקח איזה משטח, ועליו אתם רואים בצורה חלשה את המילה סיגנל, זה האות, ויש גם רעש, המילה נויז. הדבר המעניין הוא שהאות הוא קבוע, נכון? כשאנחנו שמים אנטנה לקלוט איזה שידורים, האות הוא כל הזמן קבוע, הרעש הוא אקראי, הוא פעם פה, הוא פעם פה, הוא פעם כאן. עכשיו מה קורה כשיש לנו הרבה שעות כאלה, שיש בהם גם איזשהו תוכן לא מודע שמתחבא, וגם הרבה רעש, כל מיני דברים אקראיים? הנה מה שיקרה. יש לנו אות ברעש, אות ברעש. ככל שאנחנו מחברים אותם, היחס בין אות לרעש הולך וגדל. האות, כיוון שהוא קבוע, מחזק את עצמו, הרעש הופך למעין ענן, זה דבר שעושים באנטנות וכך הלאה. לא יודע אם פרויד חשב על האנלוגיה הזאת, אבל הרבה שעות של הקשבה לדיבור כאוטי כזה מתחילות לתת תמונה.
תמונה דומה לתמונה הזאת. עושים את זה בחיל האוויר, כששמים תצלומי אוויר שוב ושוב על זה, מאותה מטרה, באמת כדי להתגבר על הרעש. את כל זה גילה, באמת יש גם נוסחה מתמטית שלא ניכנס אליה. את כל זה גילה האיש הזה, במהלך קריירה שהחל מגיל קרוב ל-40 עד 83, הוא יעסוק בזה בקדחתנות. והוא כתב המון ספרים. והספרים האלה עוסקים, פשר החלומות, עוסק בניסיון להבין את היצירות הכי כאוטיות של הנפש שלנו. את החלום המבולבל, המשלם, מלא הסתירות הזה. ספר אחר יפהפה שלו, זה על כל פליטות הפה שלנו. למה אמרתי שם אחד במקום שם אחר? למה נפלתי מהמדרגות שיום יום אני הולך בהם דווקא ביום זה ולא ביום אחר? וכך הלאה. ספר נהדר שלו, חבל שהוא שם שם המון בדיחות קרש, זה על ההומור, למה אנחנו צוחקים. וגם שם הוא הראה שאם אנחנו מבינים את המנגנון של הבדיחה, אנחנו פתאום כאילו הלא מודע, תפס אותנו, דגדג אותנו וברח, ובדיוק הרווח הזה שבין להנות מאיזה עניין מיני או תוקפני, בלי שהאני העליון יספיק להתערב, שם ברווח הזה אנחנו צוחקים. בחוצפה שלו הוא אפילו הלך אל האנתרופולוגיה, תחום שלו הוא לא הבין בו כלום. אבל הוא אמר, אנתרופולוגים אומרים שב-EAPG אנשים לא מדברים עם החותנת שלהם. אני רואה אצלי חותנת. יש מקומות שאסור להזכיר את המילה של סיכות או מחתים ליד הכהן. אבל בין האנשים הפוביים שבאים לטיפול, יש אנשים שאסור להזכיר להם שם של כלי אחד. האם זה מקרה שהאנתרופולוגיה מראה לנו את מה שאנחנו מכירים מהקליניקה? ספר מעניין, לא מעט שטויות, אבל שוב, זו מתודה פרשנית שלוקחת התנהגויות אנושיות שאנחנו לא כל כך מבינים ומנסה לעשות אותם מובנים. והספר הכי מרתק, המאמץ הכי גדול של פרויד להיכנס אל הפסיכיאטריה, זה הסיפור הזה של שופט בית המשפט העליון בגרמניה, שבאמצע חייו השתגע, מצא את עצמו מאושפז בבית חולים לחולי נפש, עותר אל בית המשפט העליון, שבו הוא היה נשיא בית המשפט העליון, דבר שלא יאמן, ומגיש את הספר שלו, שמוכיח שהוא בעצם יהפוך לאנושות חדשה, הוא יהפוך לאישה, ואלוהים יפרה אותו. ספר משונה מאוד של פרנואיד, ופרויד שבא מהנוירולוגיה ואף פעם לא קיבל הכשרה פסיכיאטרית, אומר, בואו ותראו איך המתודה הפסיכואנליטית יכולה להסביר לא רק את ההפרעות הנוירוטיות היומיומיות, אלא את השאלות הגדולות של הפסיכיאטריה. מהי סכיזופרניה? מהי מניה דפרסיה? הפסיכואנליזה היא מתודה פרשנית, היא לוקחת חלקים של הנפש שלנו, שהם מוזרים, שהם מבולבלים, שהם משונים, ואומרת על סמך ההיגיון של הלא מודע, פתאום זה הופך למובן. ופתאום, וזה הדבר החשוב למי שרוצה לעזור לאנשים אומללים, מהרגע שאני מבין את ההיגיון הנסתר ביסוד המעשים כביכול לא הגיוניים שלהם, אז מתחיל הדיבור הזה שיכול לעזור להם לבחור אם הם רוצים לחיות או לדבר או לחוות כמו שמרגיש האדם הנורמלי. בואו לא נהיה תקינים פוליטית. יש מחלה, וחלק מהמצבים האלה הם חולניים, אנשים מאוד, יש בריאות, יש מושג כזה, בואו לא נפחד, אנחנו לא פוסט-מודרניסטים, לא נפחד מלומר את זה. וכאן יש אדם שהוכשר במסורת הרפואית והורגל, אני רוצה להביא מזור לכאב, אני רוצה לרפא מחלות ואני רוצה לעזור כאן. נאיבי, אבל טענה מאוד חזקה. ואני רוצה להגיד, למה אני חושב שהפסיכואנליזה היא כל כך טובה? וזה חשוב למה שנאמר בהמשך. פרויד אמר, רק סכין שיכולה לפצוע, משתמש באנלוגיה הכירורגית, רק סכין שיכולה לפצוע, יכולה לשמש לניתוח. אנחנו משתמשים כאן, לכאורה, זו מתודית, אין זריקות, אין טיפולים חשמליים, אין ניתוחים, אין אפילו היפנוזה. השיטה הזו יכולה להרוג, כבר בדור הראשון של הפסיכואנליזה. כמה, אילו היה היום פסיכולוג או פסיכיאטר, שמספר כזה גדול מהמטופלים או המודרכים שלו התאבד, כמו של פרויד, היינו אומרים שזו בעיה. זה מה שקרה בדור הראשון, שהאנשים האלה, כולם חלוצי הפסיכואנליזה, התאבדו בסוף. המקרה של האישה המסכנה הזאת, שעשתה את הטעות לעשות אנליזה לילדים שלה, ואחד מהם רצח אותה. המקרה של הפסיכיאטר האמריקאי המפורסם, שאמור להיות יושב ראש ההסתדרות הפסיכואנליטית האמריקאית, שהתרם מזלו לעבור אנליזה אצל פרויד. ופרויד עשה שם את כל הטעויות האפשריות, להסביר לאשתו שהבעל שלה בעצם הוא הומו סמוי, ואם היא לא תתחתן איתו אז הוא יהיה הומו חלילה, והרס את החיים שלו ושלה, והאיש הזה התאשפז בבית חולים לחולי נפש. פסיכואנליזה, כל פסיכותרפיה
דינמית יכולה להזיק, יכולה להרוג. צריך להכיר ביכולת ההרס שלה כדי להאריך, כמו בכימותרפיה, כמו בניתוחים, כמו בפרמקולוגיה, את היכולת להרעיל, לפגוע, לפצוע, צריך להעריך את הפוטנציאל האגרסיבי הזה כדי לדעת את יכולת הריפוי שלה. ובאמת, אני ממליץ לכם על כמה ספרים מצוינים. אישה בשם מארי קרדינל תיארה את האנליזה שהיא עברה, איך נערה שמדממת כמעט למוות ממה שאמור להיות מחזור וכבר היא בסכנת חיים, פגישה עם פסיכואנליטיקאי בהתחלה של טיפול משנה לה את החיים. הנה הסיפור של האישה האמיצה הזאת, מרגרט ליטל, פסיכיאטרית בריטית, שהייתה בטיפול אצל ויניקוט כחלק מההכשרה שלה, ומצאה את עצמה מתמוטטת וזקוקה לאשפוז, והחליטה שאת הסיפור של המסע הזה שלה, של האנליזה שלה, היא רוצה לחלוק עם העולם. אני חושב שאחד הספרים הכי טובים בעולם של טיפול פסיכודינמי מאוד חזק, הוא הספר של דוקטור זאב ברגמן, על מטופלת שלו עם הפרעת אישיות מרובה. אי אפשר לעזוב את הספר הזה, הרבה דם, הרבה סצנות מאוד קשות, אהבה היא לא סכין, אבל כאן הסכין היא באמת כזאת, סכין שיכולה לנתח, אבל יש לה כוח הרס מאוד גדול. בואו נזכור, הפסיכואנליזה, וזו הייתה הטענה של פרויד, יכולה לרפא. מארי קרדינל הפסיקה לדמם בווסת שלה, לכאורה משהו גינקולוגי לגמרי, אחרי שהיא הבינה משהו בחיים שלה. הצילו את חייה ככה. מרגרט ליטל, שהייתה יכולה לגמור אישה בתולה זקנה שלא היו לה אפילו חיי מין, אז עכשיו דרך הטיפול היא פתאום מגלה את המיניות שלה, היא פתאום הופכת לאדם שיכול להרגיש אהבה, יכול להתייחס אל העולם מהמקום הקפוא שבו היא הייתה. וכמובן אותה שרה, שאני חייב לציין שהיא טבעה לדין את ברגמן והוא שילם לה הרבה פיצויים אחרי הספר הזה, אבל זה חלק מהתסמונת וכן, אבל אני חושב שהיא הרוויחה הרבה מהדבר הזה. הטענה של פרויד היא שהפסיכואנליזה והפסיכותרפיה בכלל, ושוב, בואו לא נהיה פוסט-מודרניסטים, מרפאת. יש חולי, יש בריאות, לא צריך לפחד מלומר את זה, גם אם ישנם מקרי גבול, ובהחלט התכלית של הטיפול היא להעביר אדם, לעזור לו, לגדול, להתרפא. שיש ראיות מדעיות לזה, שהמחקר כיום, אחרי שהוא למד לעשות את הסטטיסטיקות הנכונות, את המטה-אנליזות הנכונות, אפשר להוכיח שאנשים, כאשר מדרגים אותם לפני ואחרי הטיפול, זה דבר שחוזר על עצמו שוב ושוב, היום פסיכותרפיה טובה לא צריכה להתבייש מול הפרמקולוגיה, הטיפול שלה, התוצאות הרבה יותר איטיות, אבל כשהן קורות במדדים האובייקטיביים הטובים ביותר, אני לוקח את הדוגמה הזאת של ליישנרינג בטיפול פסיכודינמי בחרדות, יש כיום הרבה, אני לא חושב שהיום ב-2019 יש צורך להתאמץ להוכיח שהמחקר מראה שפסיכותרפיה, אני מזכיר את ספרו של וייטקר על המשבר הגדול של הפסיכיאטריה, שמסתבר שחלק גדול מהתרופות האלה לאורך זמן אינן עושות את העבודה. יש כיום מגמה של חזרה אל הפסיכותרפיה, אל הדיבור המרפא, הוא אמנם איטי יותר, אבל התוצאות שלו יותר עמוקות ויותר יציבות לאורך זמן. וזה פרויד. ותראו, כל כך הרבה אנשים התנגדו לו, לקחו חלקים מהתיאוריה שלו, חלקו עליו, לפעמים בצדק, לפעמים שלא בצדק. אדלר לקח צד אחד, יונג לקח צד אחר, התנגדו לו בחריפות. ביניהם היו אנשים נוספים שלקחו כל מיני דברים. אני מצביע על האיש הזה, פרנצי, שבאמת זה סיפור של טרגדיה, איך חברות מאוד חזקה עם פרויד, כל מי שיקרא את המחלוקת בין שני האנשים האלה, שכבר כשהם היו זקנים, חל ביניהם קרע נוראי. וכל מי שקורא את זה, את הריב הנוראי ביניהם, הוא אומר, אני לא יודע את מי אני אוהב יותר. האם אני אוהב את פרויד או האם אני אוהב את פרנצי? כל מכתב שאנחנו קוראים, אתה צודק, אתה צודק. כי שניהם נקלעו לריב על שאלה מאוד גדולה שאולי אין עליה תשובה בפסיכואנליזה. אבל חשוב לשאול אותה. זה היופי של הדבר הזה, שאפילו פרנצי, שנחשב במשך שנים איזו סטייה בתוך הפסיכואנליזה, היום חזר להיות חלק מרכזי בה, ושהוא משלים את הסיפור של פרויד. יכולתי לדבר הרבה על אנה פרויד ועל מלאני קליין, שתי נשים שרבו זו עם זו,
ציפורניים ובשיניים, ופתאום מתברר שכל אחת מהם מאירה צד אחר של חיי הנפש של הילד. והאומלל הזה, ויניקוט, שנקרא בין שתי הגברות האלה שהמללו אותו ואת אשתו, יכולתי לתאר את אריך פרום והאיש הזה באמצע, קוהוט, אין לנו זמן, אפילו את המשוגעים. וילן ברייך, שטען שאם הוא ישים אנשים באיזה קופסה וימשוך את האורגון, ירפא להם את הסרטן, משוגע, מת בבית סוהר, עדיין הוא פתח לנו דברים חדשים. אליס מילר, שכתבה ספרים על ילדים, והיום הבן שלה אומר שהיא הזניחה אותו, אוי, אברוך, עדיין אנחנו חייבים לה הרבה. רונלד לנג, שחקר את השיגעון והשתגע מדי פעם בעצמו, לימד אותנו כל כך הרבה. אהרון בק, אין מישהו שהצליח יותר. CBT, הטיפול הקוגניטיבי, שהוא כל כך מצליח בכל המדדים, הוא פסיכיאטר, פסיכואנליטיקאי, שזיקק מתוך הפסיכואנליזה, צד אחד מאוד חשוב בה כדי להגיע לתוצאות, את כל הדבר הזה, השיג האיש הזה שבאמצע, פרויד, שאמר הרבה דברים והרבה שטויות, ואנשים חלקו עליו ורבו איתו ומררו את חייו, והוא מרר את חייהם, ועדיין מכל הדבר הזה קיבלנו זרם שהוא כל כך חשוב בהבנת האדם ובהבנת עצמנו. עוד דבר אני אגיד, תראו, גם חקר המוח, גם מחקר התנהגות בעלי החיים, גם תחומים, הנה, יש ישראלים בתחום הזה, מורי פנחס נוי, זיכרונו לברכה, גם תחומים כמו אסתטיקה ויצירתיות, אפילו דוקטור ויצטום, שהוא פסיכיאטר שעוסק במחקר היסטורי, הפסיכואנליזה נכנסת ומפרה הרבה תחומים, גם במדעי הטבע והחיים, גם במדעי הרוח, באמת עולם מאוד מעניין. עכשיו אתם צריכים לשאול, רגע, מי אתה עכשיו שתגיד, שתחווה דעה בעניין הזה? אז הסיפור הוא פשוט. נכון, אני רק פיזיקאי, הייתי מרצה כמה שנים לפסיכולוגיה, אני מכיר את התחום הזה כי עברתי טיפולים. פעמיים פסיכואנליזה, הלכתי לעוד פסיכולוגים בתקופות מסוימות בחיי, אגלה לכם סוד ואל צפרו, שניים מהמטפלים שלי, שני דוקטורים, הגיעו בסוף לכלא. למזלי זה היה אחרי שהטיפול הסתיים, אבל תמיד יכולתי להגיד, רגע, הדבר שהוא הלך לכלא, זה בדיוק מה שהוא הזניח אצלי, וכנ"ל אצל השני. אז אתם מבינים שעברתי כל מיני דברים, אני בא מהתחום הזה שמכיר אותו גם מחדר ההרצאות כשלימדתי, וגם מההתנסות שלי. וזהו, ואנחנו מגיעים אל האיש הזה. ז'אק לקאן, פסיכיאטר, נוירולוג, פסיכיאטר שנכנס והחליט להיות פסיכואנליטיקאי, והוא אמר, עכשיו אני הופך את הפסיכואנליזה בצרפת ואחר כך בכל העולם לתיאוריה הרבה יותר טובה. בואו נראה מה עשה האיש הזה, ואתם, אני חושב שכבר הסברתי לכם שההרצאה הזו היא לא נגד האיש הזה, שאני מודה שאדם מתואב, אלא בעד המתודה שאליה הוא נכנס ובה עשה נזקים כל כך חמורים. קודם כל, השפה שלו, ההתחכמויות האינסופיות האלה, הנה הפרפרזה על הטענה של מרקס, שאמר שתלמידי הם מרקסיסטים, אני לא מרקסיסט. ועכשיו, לקאן קורא לכל המהלך שלו, חזרה אל פרויד, אנחנו נחזור אל פרויד, התרחקנו ממנו, והוא קורא לעצמו פרויד הצרפתי, זה בא ממנו, לפרויד פרנסי, ולמוסד שהוא הקים, בית הספר הפרוידיאני, כאן בארץ, תראו ביפו, מקום שנקרא המקום הפרוידיאני. מה הבעיה להגיד לקאן? מה הבעיה להגיד לקאן? תגידו, יש יונגיאנים, יש אדלריאנים, יש... למה השם לקאן אף פעם לא מושמע? כבר, זו שאלה שאני רוצה, שאלה מקדמית שאני רוצה. למה אסור להגיד את זה? למה אתם כל הזמן אומרים פרויד? לא במקרה. יש לנו פה באיזה מקום סמינר השדה הפרוידיאני, כאן ביפו. יש כתב עת של לקניאנים. האם הוא נקרא לקניאנים? לקאן? משהו? פסיכואנליזה. וכך הלאה וכך הלאה. אולי נקשיב לו. זה לא ייקח הרבה זמן. זה שמתקנה פסיכואנליטיקאי רוצה להיות אחרה. אבל זה לא תמיד אותו אחרה. זה ניתן לפרשנות, בתנאי שהוא יתפוס שהחוויה של אחרה היא באמת מה שהוא רוצה, מרגע שהוא נהיה איש הקש של הסובייקט האמור לדעת. אתם, עכשיו זה יימשך. ויימשך. משפט אחרי משפט. ואתם לא יהיה לכם מושג מה האיש הזה אומר. יושבים כאן אנשים שלמדו הגל, למדו מתודות מאוד קשות, תמיד מול הטקסטים של האיש הזה אנחנו מרגישים כמו, יש ביטוי ביהדות, תרנגול בבני אדם, שבמנהג המתואב הזה של תרנגול לכפרות, אז כשהיהודי קורא בסידור בני אדם יושבי חושך בצלמוות, אז אומרים, זה
גול שמסתכל על התפילה הזו שהולכים לשחוט אותו, מה הוא יודע לקרוא בכלל? ואנחנו מול הטקסטים של דקן אנחנו מרגישים כך, וזה מה שאומרים עליו. הנה מה אומרת פרופסור ברכה ליכטנברג. הקורא הניגש על הכתבים והסמינרים של דקן, מצפה מראש לערפול, בעמימות, בחוסר הגדרה, ואף לאי הבנה. יש הרבה אפשרויות לפרש אותו. וזה נמשך. זה קשה להבין אותו. ולקן הוא היחיד שאומר, זה טוב שזה קשה. אני צריך להיות דו משמעי. זה כבר טענה נורא מעניינת שעליה אני רוצה להתעכב. בואו נראה מה הוא אומר על עצמו. אני צריך להגיד שלקן כמעט כל חייו לא כתב שום מילה. שזה בעיה מאוד גדולה. איש דיבר, אנשים הקליטו אותו, בא החתן שלו, אדם מפוקפק מאוד, אני כבר אומר, מילר, ז'אק אלן מילר, ותפס את הזכויות על זה, והוא טוען שהוא מבין את לקן, אז או שזה נכון או שלא, אבל פעם אחת לקן, על הגב של הספר, כתב כמו טקסט שלו, שהוא יכול להיות אחראי לו. המאורפל מתקבל שם כאובייקט מלבלב מתוך האובסקורנטיזם, השב למצוא שם את ערכיו. תראו, המתרגם הישראלי אפילו לא ידע מה לעשות, כי אובסקורנטיזם זה ערפלנות. אז המאורפל מלבלב מתוך הערפלנות, הוא החליט להשאיר את זה כאובסקורנטיזם. ואחר כך, הלא מודע שייך לתחום של הלוגיקה הטהורה. זה טוב. מעכשיו, כמו בלוגיקה, יש א', יש ב', אנחנו נלך לפי סדר מסוים, יהיה לנו היגיון של ברזל, זה מה שהוא אומר. כשמילר כותב, אני לא אכנס לזה, לא תבינו מילה ממה שהוא אומר, שוב, אם אתם באמת רוצים להבין, רודינסקו טוענת שמילר מסלפת לקן, ברוך, כל מה שאנחנו מכירים מלקן זה מהחתן שלו, יש כמה כתבים מחתרתיים שאומרים, רגע, הצלחנו לעקוף אותו ואנחנו מבינים עוד יותר טוב את לקן, מה שמסביר לכם למה, וכמובן ז'יז'ק, שהוא באמת עושה כאן הרבה סדר, זו הגברת קולט סולר שמדי פעם מגיעה לארץ, תראו, אם תיקחו משפט אחד שלה, תהפכו שם נושא ונשוא, תערבלו את סדר המשפטים, באופן כמעט אקראי, רמת ההבנה של הטקסט יהיה אותו דבר. עכשיו, אני לא היחיד. אדם כמו חומסקי, שעוסק הרבה בשפה, הרי לקן יטען בהמשך, שהלא מודע בנוי כשפה. מי לנו אדם שעסק בלשון, כמו חומסקי, צודק, לא צודק, זה לא חשוב. אבל איש שחותר אל בהירות, אומר, שנים אני מנסה להבין מה האיש הזה אומר, אין לי מושג. אז אחד משתיים. או שיש כאן איזה גאונות שאני באמת כבר זקן מדי לא אצליח להבין אחרי 50 שנה, או שהוא גם מתאר שהוא פעם ביקש שהוא שאל את פוקו, למה אתה כותב כל כך מאורפל? ופוקו אמר, אתה לא מבין אותי, זה לא כמו באמריקה. בצרפת אם אתה כותב ברור, אתה לא תתקדם. יש שם קטע שפוקו אומר. אבל עכשיו, הנה הטענה שתשמעו הרבה פעמים אצל הלקניאנים. לקן, את החלום צריך לפרש, אז לקן בתור פסיכואנליטיקאי מדבר בשפת החלום, מדבר בשפת הפסיכוזה. הרי הדיבור של הפסיכוטי, של הסכיזופרניה, הוא מין סלט כזה של מילים, שבה הפסיכואנליזה לפרש אותו. יש כאן טענה מעניינת, שכדי להיות פסיכואנליטיקאי, תדבר כמו הפסיכוטי, תדבר כמו החלום, שאי אפשר יהיה להבין אותך. כלומר, את לקן יהיה צורך לפרש. אבל אני לא מבין. עכשיו אני ממש לא מבין. כל חייו הקדיש לקחת את אותן יצירות של הנפש, בין אם זה החלום, בין אם זה הדלוזיה, ההלוצינציה, בין אם זה איזשהו מעשה טירוף. ולגיד, רגע, ככל שזה רחוק מההתנסות הרגילה שלכם, ראו איך הפסיכואנליזה הופכת אותו למובן, לקרוב, למשהו שאפשר לדבר איתו. עכשיו בא מישהו שטוען שהוא הכי הרבה מבין את פרויד, ו... נותן תיאוריה שהוא אומר שהיא בהכרח מאורפלת, שאותה צריך לפרש. אני מצייר שאין לי משפט טוב בצרפתית, שינעם לאוזניים הפרנקופיליות של אלה שקראו את לקן, כל מה שעולה על דעתי זה הביטוי של הבני דודים שלנו. ג'יבנה אל אחראי ונסנה, קשף גרעתו וחוואפנה. יסלחו לי פה הקרחים. קראנו את הקרח שיבדר אותנו, הראה את קרחתו והפחיד אותנו. מה עוזר לי אם אתה בא עכשיו להסביר לי? זה כמו שיהיה לי מורה למוזיקה שהוא חרש, מורה דרך שהוא עיוור. הבנתי שבפסיכואנליזה אני צריך מישהו שיפרש, לא שיערפל. כבר שאלה מקדמית שאני רוצה להעלות כבר בשלב הזה. ועכשיו, לא יאמן.
אי אפשר להבין את פרויד בלי לקאן. וואלה, מה עשינו בלעדיך עד היום? כל ההבנות שהבנו, כל מי שקורא את פשר החלומות, כל מי שקורא את על החלום, כל מי שקורא את האנליזה היפהפייה של פרויד, לחיים של ליאונרדו, ליצירה הנהדרת של הדני הזה, ינסן, אומר, וואלה, הבן אדם פתח לי דברים, הבין, אני פתאום מבין. האדם שקם מהספה האנליטית, אחרי כמה פעמים, אומר, אני מבין את עצמי. בלי לקאן, עכשיו אתה אומר שמה שהבנתי לא הבנתי, כי אי אפשר להבין את פרויד בלי לקאן? זהו, כל מי שטוען שהוא הבין, לא הבין? אגב, פרויד לא הבין את מה שהוא עושה? אנה פרויד לא הבינה? מה החרטה הזאת? תראו כמה טענה, פשוט דבילית, אין מילה אחרת, נמצאת בלב של תיאוריה שמופרכת לחלוטין. רבותיי, אנשים מבינים את הפסיכואנליזה. אני מבין אותה, אחרים מבינים. מי שבא לומר לי שאני לא מבין, יצטרך קצת להתאמץ כדי לומר את זה, בלי לקרוא אף מילה של לקאן. קצת צניעות בבקשה. כל האנשים האחרים שפרשו את פרויד, אמרו, זה פרויד, אני מוסיף עליו. כאן בא מישהו ואומר, אתה לא תוכל להבין אותו בלעדיי. יש כאן אקט של, הייתי קורא לזה השתלטות עוינת. הוא צרף את שמו, זה מה שאומר מילר, לשמו של זיגמונד פרויד. שזה, גם זה שערוריה. מה פתאום אתה קורא לעצמך פרויד הצרפתי? קוהוט קרא לעצמו פרויד האמריקאי, וויניקוט קרא לעצמו פרויד האנגלי, ממתי מישהו אחר הוא דבר אחר? כבר יש לנו כאן אקט של רמאות. ועכשיו, הפסיכואנליזה אפשרית, אך ורק אם הלא מודע מובנה כשפה. אם לא נקבל את זה, כל הפסיכואנליזה היא שטויות. אני רוצה שתבינו את תחילת הנזק שהאיש הזה גורם לתיאוריה הנהדרת הזאת. נכון, לא נכון מה שהוא אומר, אין לך רשות לקחת מפעל שלם ולהגיד שהוא נכון רק בגלל איזו טענה שגם היא בכלל מופרכת. אבל זה דבר שלא יעשה. פרויד לא עשה את זה, אף אחד ממש... בואו נראה אם הוא בכלל הצליח לעמוד בזה. אפשר להתווכח עם לקאן ולומר שפרויד לא אמר את זה, נכון, פרויד לא אמר את זה, עכשיו הוא מתפתל ומתפתל, ובבלגן הזה, שוב, לקרוא, כשאדם מאורפל קורא לתורת פרויד בלגן, אני רוצה שתבינו את הארמומיות הלא תאמן, איך פשוט בהפוך על הפוך לבלבל אתכם לגמרי. וזה נמשך, כשלקאן מדי פעם אומר שהוא מחבר הצלול כבדולח, זוכרים כמה היה צלול כבדולח הטקסטים שקראנו ממנו? ובמקומות אחרים, אומר מילר, יש סבורים שההנחה שלי שהיא אולי פרדוקסלית, זה שההגות שלו היא פשוטה ביסודה. לפעמים קשה לי להוכיח את זה. אז אם קשה לך להוכיח שזה פשוט, אז אולי זה לא כל כך פשוט. אני מדבר איתכם על לוגיקה. ועכשיו, כשקוראים את לקאן, לעולם אין לדעת בביטחון אם צריך להבין מילה מסוימת שהוא משתמש בה במובן הרגיל, היומיומי, או בדרך אחרת. שאני אחזור על זה. אתם מכירים איזושהי תיאוריה במדעי הרוח, במדעי החברה, במדעי ההתנהגות, שבה מישהו מראש אומר לכם שכל אוצר המילים, הוא לא ימציא מילים חדשות, הוא ייקח מילים קיימות, והוא ישתמש בהם בדרך שאתם לא תוכלו לדעת לאיזה מהמובנים שיש הוא ישתמש בהם. אני רוצה להתעכב על הדבר הזה, כי אני יכול לסיים את ההרצאה שלי כבר פה. אחת הטענה שאני אטען בסוף הערב הזה, זה שכל אוניברסיטה, מוסד אקדמי, שנותן ציונים, שלוקח שכר לימוד על קורסים שמלמדים את לקאן, הוא גרוע ממוסד שמלמד אסטרולוגיה, שמלמד נומרולוגיה. הוא גרוע מזה, זה הפרה של הקוד האקדמי של יותר מאלף שנה, של 700 שנה אני חושב, שאומר לאקדמיה יש כללים מסוימים, יש אתיקה מסוימת, וכאן מעל המקפצה יש הפרה בוטה של הדבר הזה. אתם לא תדעו במה אני משתמש. אני מבקש שיסלחו לי, יש עדה אחת שאני יכול להסתלבט עליה ואף אחד לא יצחק עליה, אז על זה אני חושב. מקרה שפרסי אחד אמר לאבא שלו, אתה יכול ללוות לי 50 שקל? אמר לו, אבא 40? למה לך 30? קח 20, הוציא 10, נתן לו 5. זה מה שאני רוצה להעביר לכם, כשאפילו הרעיון של 50 לא יכול להיות 50. יצחק לאור אומר, אי אפשר להבין, אי אפשר בלעדיו. אז בואו נסכם. הפסיכואנליזה היא מתודה פרשנית. פרויד את כל חייו הקדיש כדי לפרש תופעות, מעשים, כל מיני דברים שנחשבו שונים מההיגיון הרגיל שלנו. בא בן אדם ואומר, אני כותב בצורה מאורפלת. ויחד עם זה, הוא גם יודע שהוא מאורפל. אבל באותו עמוד הוא יטען שהוא לא מאורפל אלא צלול כבדולח. אותו בן אדם, ראיתם באותו טקסט.
ואז, אם אנחנו לא יודעים אם הוא צלול או מעורפל, הוא עדיין נטען שאי אפשר להבין את פרויד בלעדיו. מכל הדברים האלה, זו לוגיקה פשוטה, יוצא שפירוש לקניאני פירושו, אי אפשר להבין את דברי אדם אחד, בלי אדם אחר שמודה שאי אפשר להבין אותו. זה לא תורת לקן. תראו לעצמכם שהייתם כותבים, יש פה אנשים שסוחרים דירות, והייתם סוחרים דירה שזו לשון החוזה שבה. זה המזכיר, והוא מוסיף לחוזה את הדבר הזה. מוסכם מראש על הצדדים, כי בחוזה זה מובנם של המילים דירה, סוחר וסחירות, נתון לפרשנותו של המזכיר עצמו. אתם הייתם סוחרים דירה מאדם כזה? קונים ממנו מכונית? אתם הייתם הולכים לטיפול לשיטה כזאת? זה הדבר שמרתיח. אנחנו לא מדברים כאן על אקדמיה סתם. אנחנו מדברים על שאלות של חיים ומוות, שאלות של חיי אדם. בואו ניתן לו זכות שימוע. לא יפה רק לדבר מסביב. בואו נקשיב לטענותיו לגופן. אין מעניינות. הלא מודע בנוי כשפה. זה איש כבן 20 ומשהו שכבר בתחילת הקריירה שלו, 30, בא ואומר, אני אעשה משהו טוב מהפסיכואנליזה. יש תחום מרתק, מעניין, חקר השפה, בלשנות. אני טוען שהלא מודע מובנה כשפה. ועכשיו תראו איך הפסיכואנליזה תהפוך למשהו נהדר, חזק, הגיוני, שכל הבלגן שלה יהפוך לדבר מסודר. אני כבר לא מבין את זה. ועד היום, עצם העובדה שהוא כתב מובנה ולא בנוי, היא כבר מאוד בעייתית, כי היא משאירה איזה ערפול. אני יודע מה זה שפה. לשפה יש אוצר מילים מסוים, לשפה יש דקדוק, לשפה יש תחביר, לשפה יש... איפה בכל הסמינרים של לקן ראינו איזושהי המחשה כלשהי, איזושהי אנלוגיה בין הלא מודע לבין השפה? איפה המילים? איפה התחביר? איפה הדקדוק? כלום. אז כבר הטענה הזאת היא בעייתית. עכשיו הוא טוען שהמילה, אני לא צוחק, אני מצטט אותו, המילה היא של הדבר. המילה שבאמצעותה לא תיתכן אקדמיה, לא ייתכן דיבור בין בני אדם, הוא רציחתו של הדבר. יושבים כאן זוגות. כמה פעמים רצחתם את אשתכם כשקראתם לה בשם? כמה פעמים הרגתם מישהו שאתם מאוד אוהבים כשקראתם לו בשם? עכשיו אני יודע מה תגידו, אוי באמת, למה אתה תופס אותו במילה? זו מטאפורה שצריך להבין אותה. אבל למה אני צריך להבין מטאפורות? פרויד לא דיבר במטאפורות. לפרויד היו טענות, או שהן נכונות או שהן לא נכונות. כשפרויד דיבר על יצר המוות, זה חרת גמורה, לעניות דעתי, הקטן, אני חושב שהוא קשקש, אבל אף פעם לא יוכל לבוא פסיכואנליטיקאי ולהגיד, אתה מוציא את דבריו מהקשרם. אמר משהו, יש בחיים נטייה אל המוות. נכון, לא נכון, אני חושב שזה לא נכון. כשהוא דיבר על האורגזמה הנשית, אם היא קליטוריאלית או וגינלית, אני לא רוצה להיכנס לשטויות האלה. אני לא יודע כמה הוא שם עשה לאשתו את מה שצריך או שאל אותה את השאלה, אבל אין כאן שאלה של רציחתו של הדבר או משהו. הוא אומר דבר, אפשר לתפוס אותו במילה. להפוך את השפה למשהו שרוצח דברים, אנחנו כבר בבעיה. אומרת רות גולן, כיוון שאנחנו יצורים ביולוגיים, מדברים, סליחה, אז גם העובדות שביסוד הדיבור נתעלם מהם, כל מה שיש בעולמנו זה הדיבור. תראו לעצמכם שככה היינו עוסקים בביולוגיה, תראו לעצמכם שככה היינו עוסקים בפיזיותרפיה, במסאג'ים. כיוון שאני מדבר על איפה אני עושה מסאג', כבר לא חשוב המסאג' עצמו, כבר רק השפה קיימת. אנחנו מסרסים את עצמנו, כשאנחנו רוצים לעשות תיאוריה שניתן לבחון אותה, בכך שאנחנו אומרים רק השפה היא קיימת. אבל זה הולך ונהיה גרוע. זאת אומרת, הטענה שלה כאן, אנחנו יודעים על הלא מודע רק בזכות הדיבור, ולכן הוא חייב להיות מובנה כשפה. אחד התלמידים שלו לשעבר, ז'אק רוסטנג, אמר, אנחנו יודעים על החלל החיצון רק בזכות הטלסקופ. מה זה אומר? שהגלקסיות הם טלסקופ? סליחה, השפה היא כלי שבאמצעותו אני מבין איזו מציאות. כמו שהמיקרוסקופ והטלסקופ הם כלים שבאמצעותם אנחנו מבינים איזה דבר. אנחנו לא נגיד שיקום הוא טלסקופ או מיקרוסקופ. כבר דבר לא נכון. חכמים, ויטגנשטיין ואחרים, טענו את הטענה הזאת. אני לא בא לזלזל בהם, קטונתי. כל מה שאני אומר זה, אז הוא אמר, אנשים אמרו משהו אחר. לא ייתכן שהפסיכואנליזה עכשיו תהפוך לבת ערובה של איזו טענה שאפילו בין הפילוסופים היא לא מקובלת. אגב, בהערת אגב, אין לנו הרבה זמן. תראו, בין פרויד לבין פיאז'ה, שני הענקים של הפסיכולוגיה, לא היה ממש מגע. פיאז'ה רצה להיות פסיכואנליטיקאי, יש סיפור שם שפרויד לא הקשיב להרצאה שלו והוא נעלה והלך לחקור את העולם המקביל של הקוגניציה, של הנפש.
של החשיבה, בעוד שפרויד חקר את הרגש. איש אחד, דרום אמריקאי מאוד מיוחד, באמת חקר את השפה של הלא מודע. אני לא מבין את התיאוריה של מאטה בלנקו. היא גאונית, היא נהדרת. מהמעט שהבנתי, יש שם משהו מאוד חשוב שלא מוצא עד הסוף. האיש הזה בלי רעש, בלי צלצולים, באמת טען טענה שאפשר להוכיח אותה, כתב ספרים שכל מי שקורא אותם אומר, הם קשים, אבל הם מובנים, אין שאלה איך לפרש אותם. זה רק הערת אגב. ועכשיו אני שוב רוצה לתת את השימוע ללקן, ולראות מה הוא עושה מהפסיכואנליזה, במעט הזה שהסברתי לכם, מה שהסמל הזה, אוחיון, החוקר של הרצח במכון הפסיכואנליטי, מקבל איזה פוטו רצח, מהי הפסיכואנליזה. אז סיפרתי לכם על האסוציאציות החופשיות, על העברה, על ההתנגדות. אלה, זה הזהב של הפסיכואנליזה, שבמהלך השנים תהפוך לפסיכותרפיה, לכל השיטות, אפילו המיינדפולנס, אפילו שיטות מדיטטיביות, קוגניטיביות, בנויות על הרעיון הזה. בואו נראה מה עושה לכאן לכל אחד מהעמודים של הבניין המפואר הזה. קודם כל חזרה אל פרויד, אז אני רוצה לומר, שקר, והשקר הזה הוא מרתיח אותי בכל פעם מחדש. אין לי בעיה שתגיד, היה איש שקראו לו אייזנק, שכתב ספר אחר ספר בכל ימי חייו הארוכים, לטעון שכל פרויד זה רמאות אחת גדולה, צריך להקשיב לו בכבוד, לא הצליח המסכן, אין לי בעיה עם זה. הוא לא קרא לזה חזרה אל פרויד, אלא הוא קרא לזה, בוא נמחק את התורה המתואבת הזאת מן העולם. כאן אומר, אני חוזר אליו, ובואו נראה איך הוא חוזר. צריך להיות מאורפל. אני חושב שאת זה הוכחתי. מי שאומר זכותי להיות מאורפל, צריך להיות מסולק מהשיח שלנו. אם הוא משורר, אם הוא אמן, סחתן, תבוא, בהחלט, שם אנחנו רוצים את זה. אל תבוא לעולם האקדמי, אל תבוא לעולם של הטיפול, כשאתה אומר שבסופו של דבר, מה שאתה עושה, כשאנחנו רוצים להבין אותו, אף פעם לא נדע באיזה מילה אתה משתמש. זה נכון או לא נכון, זה הדבר הכי אנטי-פסיכואנליטי שיש. אי אפשר להבין את פרויד בלי לקאן. אז שוב, רוב האנשים מבינים את פרויד היטב בלי לקאן, כשמתחילים לקרוא את לקאן לא מבינים כלום. ולקאן הפך את הפסיכואנליזה למדע. זה הטענה שלו. בכך ש... תראו, חשוב להבין שמה שלקאן אומר זה שכל מה שנעשה אחרי פרויד, כל הפסיכולוגיה של האני, של אנה פרויד, כל יחסי האובייקט של מלאני קליין, כל מה שבא בעקבותיהם לא נכון, ושבעצם גם הרבה ממה שפרויד אמר לא נכון, ובואו נראה איך. הוא דיבר על הפסיכואנליזה האמיתית והכוזבת, ובואו נראה מה אצלו אמיתי ומה זה כוזב. הסברתי לכם מה זה ההתנגדות, נכון? אני לא יכול, כל מי שעבר טיפול פסיכודינמי יודע, אנחנו לא יכולים לעבור טיפול בלי שנשתוק מדי פעם, בלי שנתפתל, בלי שנתחיל להזיע. אני לא יכול לדבר על זה, קשה לי, לא נעים לי. בצד השני אומר, שילמתם, אתם רוצים להמשיך לשתוק בבקשה, אבל מתישהו בשביל זה באתם כדי לדבר. ההתנגדות היא התנגדות כי אנחנו מתביישים. הבושה הזאת היא מאוד ברורה. כשהרופא אומר לי תתפשט, אז אני מתנגד מסיבה מאוד ברורה, מסיבה כמעט ביולוגית. כשהרופא מכניס לי אצבע שפדל לגרון, ואני ברפלקס דוחה אותו, זה שוב, כי הוא פולש לתוכי. זו התנגדות. לקאן אומר, ההתנגדות מובנית בלשון. תראו איך כבר אבן היסוד של הפסיכואנליזה הופכת לטענה לא שייכת, לא מתאימה, אין קשר בין זה לבין שפה. כשאני נשאר בתחתונים זה לא קשור לשפה, זה קשור למשהו אחר, גם הילד מתבייש. כשאני לא רוצה שיכנסו לי לדברים כואבים, זה כי הם כואבים, לא שייך השפה. ברגע שאתם מעלים את זה לשפה, אתם מפסידים את הלב של, של, של הפסיכותרפיה, אבל גם של, של הקיום שלנו. מה זה העברה? סיפרנו על זה. הוא הופך אותי לילד קטן, היא הופכת אותי לתינוק, אני פתאום צריך לספר הכל, זה כאילו היא ראתה אותי יושב על הסיר, אני לא יכול שלא להרגיש רגשות מאוד חזקים, חיוביים או שליליים למי שהחזיר אותי למצב. יש כאן משהו מאוד עמוק, אנחנו גדלים מחדש. היא מכוונת אל מי שיש לו הידע. זה שוב הופך לעניין אפיסטמולוגי, אינטלקטואלי, שמפספס את הלב של העברה, מי שעבר העברה, ובחיים גם יש הרבה העברות. כמה מאיתנו מררו את החיים של מישהי רק בגלל שהזכירה להם את האקסיט? זו העברה, היא לא שייכת לידע. פרויד הגדיר העברה כחזרה מחדש על איזו חוויה שאנחנו לא יכולים להתמודד איתה, אנחנו מפילים אותה על מושא אחר. אני רוצה שיהיה מובן, אולי לקאן צודק,
אבל זה הכי אנטי-פרויד שיכול להיות. תסביך אדיפוס, לא דיברתי על זה, אבל כולנו מכירים. מתישהו, כשנגיע בסביבות גיל 4-5, המיניות שלנו שהייתה אוראלית, אנלית, תהפוך לגניטלית, אנחנו נגיד, אוקיי, אני נורמלי, אמא, בא לי עלייך, אבא, אני רוצה אותך, יהיה גם הצד ההומוסקסואלי וכל זה. כן, אבא ואמא והאחים שלנו יהיו חלק בלתי נפרד, וצריכים להיות, מהתפתחות האינטימיות, מהתפתחות האהבה שלנו. מי שזוכר, זוכר, מי שלא זוכר, לא זוכר, מה זה חשוב? אנחנו מסתכלים לפעמים ויכולים לראות על החברים שלנו את הדבר הזה. אנחנו חוזרים על הדפוסים האלה. זה כל כך יפה, כל כך חזק. האב חונך את הילד אל הסדר הסמלי. תראו, אתם מרגישים כאן בפאטרן שהולך כל הדברים של הפסיכואנליזה, המדממים, הכואבים, הרטובים, הצעקות, וכל זה הופכים למשהו אינטלקטואלי, תלוש, שלא שייך לעולם הזה. זה מה שמרחיק אנשים. זה מה שירחיק אנשים באמת מכל משהו מהותי בפסיכואנליזה. שם האב, יש שם איזו חרטוט שאף פעם לא הבא. תראו, אני כן רוצה לומר משהו, אבא שלי זיכרונו לברכה, אני תיארתי באמת, היה לי סיפור לא פשוט בתולדות המשפחה שלי עם אבי זיכרונו לברכה וסיפרתי על זה. מה שייך שקראו לו לוי? מה זה שייך? אני יכול להגיד על דברים אחרים אצל אבי, אצל אמי שהיו קשורים. לומר שהשם שלו הוא זה שקובע, אם כבר צריך להיות היה השם שלי, שהוא מאוד אדיפלי. ולכן תראו, אפילו מילר אומר את זה, אחרי שהוא אומר חזרה אל פרויד, תורתו של לקאן מנוגדת לחלוטין לכל מחשבה על פסיכוגנזה. פסיכוגנזה פירושה שמה שעברנו, כשחיתלו אותנו, כשהצצנו לאמא באמבטיה, כשחטפנו פליק, כל הדברים האלה, אלה הדברים שאני צריך לחזור אליהם במהלך הטיפול. הם הדברים החשובים. לקאן אומר, זה לא משנה. ולזה הוא קורא פסיכואנליזה, ללב של הפסיכואנליזה כשהוא מבטל אותה. יש להדגיש את הנקודה הזאת מפני שרבים חושבים שיסוד שיטתו של פרויד הוא תורת השלבים. אדיפוס וכך הלאה. לקאן קורא מחדש את תורת השלבים ולדעתי הוא מוכיח באופן משכנע שההמשגה ההיסטורית הזאת אינה מהותית. והוא אומר, רבים חושבים, מעניין מי הרבים האלה. זהו במקרה. ושוב זה חוזר על עצמו, בנימיני ואחרים אומרים, בסך הכל כשקוראים את הכתבים שלהם רואים, זו תיאוריה שיותר מנוגדת לפרויד מאשר יונג, מאשר אדלר, מאשר כל אלה שהפכו למתנגדיו החריפים, בתוך הפסיכולוגיה הדינמית או מחוץ עליה בביהביוריזם וכך הלאה. ניתן לטעון שלקאן לא נאמן יותר, והנה אפילו אבנס אומר, ומרמז כי הגישה שלו היא הצורה אותנטית היחידה של הפסיכואנליזה, היחידה הנאמנה באמת לגישתו של פרויד, כשראינו שכל מושג אצל פרויד נסתר, מעוות, מסולף, נמחק לחלוטין, ולכל הדבר הזה קוראים פרוידיאניות. אני פסיכולוג, הם כולם יגידו, איזה אסכולה אתה שייך? אני פרוידיאני, ואתם מיד יודעים במי מדובר. אם כבר הייתי אומר, תראו, העולם של יונג הוא מקסים, הארכיטיפים, כל הטענה שהמושגים האלה קיימים לא רק בחיים שלנו, אלא מעבר להם, שהם קיימים, יונג האמין, בטלפתיה, בפסיכוקינזיה, היא נורא מעניינת שאפילו גם בלי זה אפשר לומר, יש לנו סוג של לא מודע קולקטיבי שהוא מעבר לאדם, למה לקאן לא אמר שהוא חזר אל יונג? היינו כולנו נזכרים מזה, סתם הערת אגב. ועכשיו תראו, עד כאן, אני צועק, אני מתרגז, כי יש כאן תיאוריה שהיא יקרה לליבי, שאדם אחד החליט לחרב אותה בצורה הכי מתוחכמת שיש. לא להגיד שהיא לא נכונה, אלא להגיד שהיא נכונה, אבל אל תקראו אותה, תקראו אותי. אתם תראו בהמשך שמילר עד היום מתנגד, כשישראלים מבקשים פרק מהספרים של מילר, לשים באיזה ספר על הפסיכואנליזה לזרמה, הוא אומר לו, אני לא מסכים. או שיהיה רק לקאן, או שלא יהיה כלום. תסתכלו על ההכשרה הלקניאנית. הם לא יתחילו בפרויד, אלא הם יתחילו בפרויד תמיד עם לקאן, כדי שבאמת לא תהיה אף פעם פגישה עם פרויד כמות שהיא. על זה אני מתרתח. אבל זה עוד כלום לעומת הטענה הבאה, שנורא מעניין למה אף פסיכולוג, פסיכיאטר, לקניאני, לא אומר אותה למטופל כבר בפגישה הראשונה. אנחנו משלמים כסף, הרבה כסף, בטיפול הפרטי. זה החרפה היום במערכת הבריאות, שהפסיכותרפיה הולכת ונעלמת, לטובת הסרוקסט או הפבוקסיל שרושם לנו רופא המשפחה בארבע דקות, כדי להוציא אותנו מדיכאון, מחרדה, בלי לבדוק בסימפטומים.
אנחנו הולכים אל הפסיכולוג כדי שנהיה אחרים. אנחנו רוצים, בואו נאמר את המילה הזו, להתרפא. והנה הטענה המרכזית אצל לקאן, שכמעט אף אחד לא אומר אותה, לא בישראל לפחות. מה פתאום נרפא? פסיכואנליזה לא אמורה לרפא. לא רק שהיא לא אמורה לרפא, אסור לרפא. זה דבר לא אתי. אני יודע שאתם לא מאמינים, אז בואו, אני לוקח את הדוגמה, כמה דוגמאות כאלה. הנה ספר מצוין, אנתולוגיה, שבה איכשהו הם הצליחו להתגבר על מילר, לקחו את הבעיה הקשה של borderline personality disorder, אחת הסוגיות הקשות בפסיכיאטריה, שפרויד כנראה תמיד טעה וחשב שזה או פסיכוזה או נוירוזה, עד שהיה צריך אחרי מלחמת העולם השנייה להגיד, רגע, יש כאן קבוצה מאוד מעניינת של הפרעות נפש, קשות מאוד, שהן לא פסיכוזות, לא לעזור להם הפסיכואנליזה הרגילה, צריך לעשות משהו הרבה יותר עמוק בפסיכואנליזה כדי להבין אותם, עולם שלם. איך מטפלים באנשים האלה? מחבר הכרך הזה ביקש מכל מיני גישות, כולל לא פסיכואנליטיות, לתאר איך אתה מתאר, איך אתה מתמודד עם זה. ולקניאני אחד נתן את הטקסט שלו, וצריך לקרוא את זה כדי להאמין. For Lacan, cure is neither possible nor ethically desirable. אי אפשר לרפא, וזה גם לא אתי, לא צריך לעשות את זה. For Lacan, the individual's psychic structure, the neurotic, psychotic, or perverse, is an unalterable aspect of his or... אי אפשר לשנות את זה, תשכחו מזה. זה יישאר תמיד. אז למה בדיוק שילמנו לך? ותכף נשמע קצת על הסיפור הזה של התשלום, שהוא לא יאמן. Even if it would be both unpsychoanalytic and unethical to do so. את זה אומר רופא. שזה לא יהיה פסיכואנליטי. אני פשוט לא מאמין שאני קורא את זה. כל הרעיון של פרויד היה לטפל באנשים, לרפא אותם. הוא טען שהוא ריפא. יכול להיות שהוא שיקר, אבל הוא טען. עכשיו להגיד שזה לא פסיכואנליטי, זה חוצפה שלא תאמן, ועכשיו הוא גם למד אותנו על אתיקה. What, שוב, שימו לב שהוא מדבר בשם הפסיכואנליזה. What psychoanalysis can hope... תראו איך אני מתרגע. יוצא לי ישן מהאוזניים. אין אמוטיקונים ברשת, לא מצאתי שיתראו את מה שאני מרגיש בסיפור הזה. וכאן באמת אנשים אומרים, אבנס ואחרים, במהותה אינה תהליך תרפויטי. אני מאוד מעריך את דוקטור מאוס, פסיכואנליטיקאי, רופא, שאני אהיה פסיכואנליטיקאי ישראלי, שאומר, כל שנה הוא נוסע לפריז לעבור באנליזה מרוכזת. טוב, דוקטור, עזר לך, כשאתה רושם רצפט, אז בסך הכל... אתה יודע, אתה אמור לרפא. הוא אומר, לא, הסימפטומים שלי נשארו בדיוק אותו דבר. הם פשוט התמקמו במקום יותר טוב. אני חושב שהשקר הזה שצריך, שכאן בארץ, הוא איכשהו מטועות מתחת לשטיח, זה דבר שצריך לשים לב אליו. אני לא, תראו, אמרו לי לקצר, אבל להגיד שהפלוס, השורש הריבועי של מינוס אחד זה הפלוס, זה סוג של... מותר להגיד זיון מוח, בסך הכל, אני לא יודע אפילו איך להגיד את הדבר הזה. מה שייך, האיש לא הבין מתמטיקה, שני מתמטיקאים ידועים, סוקל וברימון, כתבו ספר, להסביר כמה שלקן, אפילו את המונח של קו השבר, הוא לא השתמש בו כפי שאנחנו מבינים, מונה ומכנה, אלא חרטט שם משהו לגמרי לא ברור. הייתה לו טענה בסוף חייו, שהוא הפך את כל הפסיכואנליזה למתמטיקה. אין דבר יותר ברור מזה. אני רק רוצה לציין שבסוף חייו הוא פעם עמד מול הלוח. סיפור עצוב, עמד, החזיק את הגיר, עמד, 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 הניח את הגיר, הלך הביתה. אתם יודעים מה כולכם הייתם אומרים? די, הבן אדם התחרפן, והוא באמת התחרפן, הוא קיבל אירוע מוחי. אף אחד לא אמר את זה, הם אמרו, לקאן אמר לנו משהו מאוד חשוב הערב. זה מה שקורה כשבן אדם טוען ללוגיקה מאוד חזקה. ואי אפשר בלי כמה מילים על האיש. תראו, אף אחד מהאנשים האלה לא היה נורמלי, אפילו לא מתקרב לזה. אני חושב שאנחנו כל כך צריכים להודות לחלק מהם, שפרויד, חלק מפרשות המקרים שלו, אנחנו היום יודעים, הוא כתב על עצמו, אפילו הודע בזה. יונג, שסיפר על חוויה כמעט פסיכוטית של עצמו, פרנצי, מלאני קליין, כל מה שאנחנו אומרים על האבל, כל מה שהיא חידשה לנו, גם אצל פרויד, ששכל את ביתו ושכל את שכל את הנכד שלו. מלאני קליין, כשכתבה מאמר כל כך חשוב על האבל, הלב שלנו נקרע, כי הבן שלה התאבד, והיא תיארה את החוויה של אם שכולה שעוברת את זה. קוהוט,
רק אחרי מותו הבנו שהמטופל ההומוסקסואל הזה שהוא תיאר כשהיה ילד, זה היה קהות עצמו, שכל חייו חי בשקר כמשפחה והכל, כשבעצם משהו בתוכו נשאר הקשר הנורא שלו אל אמו שהתעללה בו עד גיל 60 ממש. אנחנו לא יכולים שלא להודות לאנשים האלה על האומץ הזה שהם השאירו לנו, או בגלוי או רמזים, לא תרחו, אמרו אחרי מותי אתם תבינו שבסך הכל אני עברתי את זה. זה לא שונה הרבה מהפרופסורים לרפואה בעברית שלא לא נותנים את גופתם לחברה קדישה, אלא עוברים דרך חדר הסקציות ואומרים, רגע, אני רוצה שגם הגופה שלי תשמש למדע. בתוך כל האנשים האלה, האיש הזה מתייחד במשהו. אני לא אדבר על חומרת הסימפטומים שלו. אני אדבר על זה שהוא מתייחד בכמה דברים שבאמת צריך לשים. קודם כל הוא היחיד שקרא לעצמו פרויד. לא יודע, לא יפה. אבל נעזוב את זה. הוא היחיד שאמר, אף אחד מכם לא מבין את פרויד, רק אני מבין את פרויד. אני מבקש, כל מי שקצת מכיר את פרויד, עכשיו אירן רולניק הוציא כערך של מכתבים שלו, שינסה לחשוב מה היה פרויד אומר אם היה שומע שמינית מכל החרטוטים שהשמעתי היום. האם הוא היה מוכן לקבל את זה? אני מזכיר לכם שפרויד אמר, מלאני קליין, למרות שהיא חולקת עליי בכל כך הרבה דברים, היא פסיכואנליטיקאית. למרות שהיא והבת שלי רבות כל היום, זו פסיכואנליזה. האם פרויד היה מוכן לקבל קצת ממה ששמעתם עד עכשיו? אבל זה מה שהוא אומר. הוא היחיד שכדי להשתמש בכתביו צריך לשלם הרבה כסף. זה לא כך, לא עם ויניקוט, לא עם פרנצי, לא. הם תרמו לפסיכואנליזה. הלקניזם זה הזרם היחיד שבו אתם צריכים לשלם על טקסטים, והרבה. הוא היחיד, ומה שאני אתאר עכשיו על סיפור הכסף עם לקן, הוא לא יאמן. הוא היחיד שירביץ למטופלים. כן, גבירותיי ורבותיי, רופא, פסיכיאטר, שקורא לעצמו פסיכואנליטיקאי, מושך בשערות של מטופלת, נותן סתירה למישהי, הולם באגרופים באנשים, שוכב איתן, לא עם אחת, לא עם שתיים, כדרך קבע, בכל הווילה שלו, היו מקומות שהוא היה לוקח מטופלות כדי לשכב איתן. והוא היחיד שכשאתם קוראים אותו, אתם לא יכולים לראות, כשאתם שומעים על כל המעשים שלו, אתם לא יכולים להגיד, איזה תינופת. תראו, זה התחיל מהסיפור הזה שהאישה שקיבלה סתירה, ואחרי זה התחילה ללמוד אותו, הסתירה כנראה עזרה לה. אבל אני רוצה, רודינסקו כתבה ביוגרפיה עליו, שמשום מה רק הכרך הראשון תורגם. אני לא מבין למה רסלינג לא מתרגמים את השני. מה, נבהלתם? בשני יש הרבה דברים הרבה יותר גרועים. אבל כבר בראשון אנחנו רואים מה שהיא אומרת. לאורך כל הדרך היא קוראת לו הגאון והגאונות של לקן. לקן החליט, יש סטינג של פגישה, 50 דקות, עניין של אתיקה, 400, 500 שקל, רבק, אז בסדר, תיתן את זה. לא. אחרי 20 דקות, חצי שעה, רבע שעה, הוא אמר דבר חשוב, אנחנו נגיד, פה ניתן את ההדגש, יאללה, צא, תחשוב על מה שאמרת. עכשיו, אני מבין אם היינו רואים שלפעמים יש 60 דקות, 60, 70 דקות, אולי הוא לא יגיד שום הדגש, איך להסביר את זה שכמעט כל הפגישות הלקניאניות הן לכיוון הפחות מאשר היותר? האם יש שם איזה תעריף שאתם לוקחים פחות על הדבר הזה? כשבחוץ מחכים עוד הרבה אנשים, כי לעולם אין לך שעה הזאת. לא מקרה הדבר הזה. אבל מתי שהוא? ושימו לב שתמיד היא קוראת לו גאון כל פעם שהיא מתארת איזה דבר מתואב במיוחד שהוא עשה. Extraordinary clinical talent. האיש הזה ראה 10 מטופלים בשעה בממוצע. 10 דקות בסך הכל. זה הקליניקל ג'יניוס. כמה אפשר ללמוד? אני רוצה עוד פעם שתבינו, להיות פסיכולוג פירושו לשבת עם אנשים במשך יום עבודה שלם, חצי יום עבודה שלם, שבועות, חודשים, שנים, לאט לאט בונה האדם לעצמו את החוש הקליני, את ההבנה, מה לומר, מתי לשתוק, מתי ככה, מה אתה יכול לקבל מזה שאתה רואה אנשים 10 דקות בכמויות כאלה אדירות. תראו את הסכומים שהוא לקח, כמיליון פרנק לשנה, זה דבר שבאמת לא יאמן. כל פעם שהיא אומרת שהוא גאון, תקראו בספר טוב, כי תראו דבר מאוד חמור. אישה אחת שאמרה, אישה שהייתה סטודנטית, שהוא ביקש ממנה לפתור, זו שהוא משך לה בשערות, ואז, אני רק רוצה שתבינו, החדר ההמתנה של לקן היה כל כך מלא באנשים, כולל מקרים שאסור לטפל בהם, אני מדגיש, פסיכואנליזה,
האינטייק הוא אומר את מי אפשר לקחת לטיפול ואת מי לא. חלק מסוים מאנשים עם הפרעה קשה, אסור לתת להם טיפול פסיכודינמי, הם התפרקו תחתיו. אצל לקן מספר ההתאבדויות היה כזה מפחיד, כי הוא לקח את כל מה שזז. עכשיו כולם יושבים בווילה שלו, מחכים לשעה שבה זה יהיה. המסכנה הזאת שהוא משך לה בשערות, יצאה ואמרה לאנליזנדים האחרים, הוא משך לי בשערות. אמרו, מאיפה באת? הוא משך לה, המילה בסלנג בצרפתית, בצרפתית מדוברת, לשערות זה טיפט. לא נולדת בטוניס, בעיר שנקראת בשם דומה, הוא רומז לך שאת צריכה לחזור לילדותך. תבינו את ההשחתה הנוראית הזאת, שאפילו מעשה טירוף, אין מילה אחרת, מפורשים כך. איש אחד אמר לו שהוא רוצה להיות רופא כדי להיות פסיכיאטר וכך הלאה, הוא הכפיל לו את שכר הלימוד, את שכר הטיפול, כדי שהוא לא ילך לפקולטה לרפואה. זה האנליטיקאי שלו, אני מדגיש. אי אפשר להיות פסיכואנליטיקאי בלי לעבור אנליזה. לקן חמק מזה. אמר לבנשטיין, האיש is unanalyzable. בזמן שהייתי בפריז, בדרך לארצות הברית, אחד מהתלמידים של פרויד, הוא הבטיח לי, כיוון שהייתי צריך לנסוע, שהוא ימשיך את האנליזה, כי אצלי הוא לא עשה כלום. הוא רק הפריע לי כל הזמן, הוא מעולם לא קיים את הבטחתו. יש לנו אדם שלא עבר טיפול אף פעם. הוא ביקש מהם לפתוח ארנקים. תראו, אני נורא מעריך את דוקטור ירון גילת, הוא מנהל מחלקה בבת ים. אבל באמת אני רוצה שתקראו את מה שהוא אומר על מעשי הטירוף האלה, שאני חוסך מהזמן שלכם, אתם תוכלו לקרוא עליהם. הוא מצטט את ג'יז'ק. כל אקט ראוי לשמו הוא מטורף. תבינו את הרעיון הלקניאני, שאם מישהו עושה דבר רע, אנחנו נגיד שהרוע זה חלק מהעשייה בכלל. לתיאוריה הזאת, כמה מכם ראו את אפוקליפסה, ששם אומר קולונל קורץ, כשראית את חותך לילדים את הזרועות שלהם, כי היה הסימן של החיסון המערבי נגד הבעבועות, עזוב אותי עכשיו אם זה מוסרי או לא, האם אתה מבין את העוצמה שבדבר. הגאונים לעולם אי אפשר לשפוט אותם במתודות המקובלות. זה מה שאומר דוקטור גילת, הוא מוזמן להגיד לי שלא הבנתי אותו נכון. זוכרים את פנחס שדה? השרץ הזה שדחף נשים אל המוות, ששכב עם קטינות, הוא אמר, אני יכול לדמיין שיחה מעניינת עם היטלר, תרבותית מאוד, כי הוא לא, אי אפשר לשפוט אותו במתודות המקובלות, הייתה לו תיאוריה שלמה בעניין הזה, ששיגעון זה דבר טוב, אסור לטפל בו, וגאונים, גם אם הם מנובלים, כמו סטלין או כמו היטלר, הם שייכים לחלק אחר של האנושות, שאי אפשר לשפוט אותו באמות המידה המקובלות. מה אמר בן גוריון על דיין? כשמישהו אמר, בוא'נה, הוא שוכב עם אשתי. אמר, מה אתה רוצה? היית בא בטענות לדוד המלך הזה שהוא שכב עם בת שבע? זה לא אדם רגיל, הוא כמו דוד המלך. מכירים את בני ציפר ו... אותם מנסים להצדיק את לקן. למקרה של ההבלה הזו, והלכו אחר האבל ויאבלו. אתם מוזמנים לקרוא את האסון שגרמה הפסיכואנליזה בצרפת לנושא של האוטיזם, כשהגדירה אוטיזם כפסיכוזה, כשהתעלמה מהצד האורגני שלו, כשמספר גדול מאוד של ילדים. אני רק מספר לכם שהאמריקאים עברו סיוט כזה, כשברונו בטלהיים, שאחר כך התברר שהוא שיקר, הוא אף פעם לא היה דוקטור, הוא לא היה פסיכואנליטיקאי, המציא תיאוריה מפגרת שאומרת שהאוטיסטים נולדו לאימהות פריג'ידר. אסונות נגרמו שם, הוא היה מכה אותם. האיש היה מבריק, כתב ספרים מאוד מעניינים. ברגע שהאמריקאים עלו על זה, היה תהליך אדיר של התהרות בתוך כל הפסיכיאטריה, בתוך כל שיטות הטיפול האמריקאיות, שדבר כזה כמו בטלהיים, עם כל החריזמה שלו, לא יוכל לגרום אסונות כאלה. שנות ה-90, הצרפתים היו עדיין שם, עדיין לטעון שהאימהות של האוטיסטים הם אשמות, ושהם עשו להם כל מיני דברים. הסרט נמצא ביוטיוב, אתם יכולים למצוא אותו, מילר אתר לבית המשפט, לאסור עליו, לא יעזור לו.
הכל מהשטויות של לקאן לגבי אוטיזם שטען שזו פסיכוזה עיוולת שבמקרה הזה גרמה לאסונות ולנזקים נוראים. כן, הילד הוא הפלוס של האמא, הם מסרבים להיכנס לשפה, בסדר, נעזוב את זה. אותו דבר. וכמובן, עכשיו, על זה אני רוצה להתעכב. מה כותבים העיתונים? A French film takes issue with a psychoanalytic approach to autism. הנה נפלנו במלכודת. זה לא הגישה הפסיכואנליטית לאוטיזם. מה פתאום? קרנברג, אחרים, אף אחד מהם לא אמר את השטות הזו. הלקניאנים שלא אומרים לקניאנים שהפסיכואנליזה מצבה הולך ומדרדר בגלל מחנה מופקר אחד שמדבר בשמה. אז זה לא גישה פסיכואנליטית, די כבר עם זה. הנה ידידי אדמיאל קוסמן, שאני מאוד אוהב, שנים לימד את לקאן, וכתב מאמר בארץ שאמר שעד היום הוא לא מבין ממנו אף מילה, והוא לא בטוח שהוא מבין. אני מדבר על 30-40 שנה של קריאה בלקאן. לי על כל פנים אין ספק שתקראו אותו. לקאן עצמו כתב. הכתבים שלי לא כתבתי כדי שיבינו אותם. כתבתי כדי שיקראו אותם. יש כאן טענה שמי שמכיר את הזוהר ואת לימודי הקבלה, בעיקר אצל הספרדים, מכיר את זה. אתם לא צריכים להבין את הארמית של הזוהר. מספיק שבערב ליל השבועות, גם אם אתם לא יודעים כלום, פשוט תקראו את הטקסט, הקדושה תיכנס אליכם גם בלי שהבנתם. את זה בדיוק אומר לקאן. אתם לא צריכים להבין אותי. פשוט תקראו את זה ויום אחד ההבנה שלכם תשתנה. ויום אחד יקרה משהו. ותמשיכו לקרוא. עוד כמה זמן תתקלו בלקאן בכל פינה ברחוב, כל העולם יקרא את לקאן וזה יהיה מדויק וכך הלאה. בואי מדבר על זה. תראו את הסיפור שעד היום מי שמבקש בישראל להשתמש בטקסט של לקאן, אז מילר לא ירשה לו כי הוא יגיד מה פתאום, אני לא רוצה שתרבב את הגישה שלנו עם גישות אחרות. הנה ישראלי אחד ביחובסקי שאומר בוודאי ככה צריך, מה פתאום לערבב את הכתבים שלנו עם אחרים, הם קוראים לזה פסיכואנליזה. הנה אנשים שהתפקחו, תלמידים של לקאן שביקשו סליחה מהעולם וכתבו כמה הדבר הזה לקח להם שנות חיים. אני רוצה להתעכב על האיש הזה משמאל, כי אם הייתי מתאר את הסיפור שלו, הייתם אומרים שהמצאתי אותו. תארו לעצמכם בן אדם שמחליט להיות פסיכואנליטיקאי, הולך ללקאן ומתחיל בטיפול, ואז הולך לאמא שלו, שהוא ידע תמיד שהיא עברה אשפוזים. והוא אמר, אמא, אני לומד להיות פסיכואנליטיקאי, ואני עובר עכשיו טיפול אצל לקאן, והאמא אמרה, לקאן? אתה יודע מה הוא עשה לי כשהייתי מאושפזת? עכשיו אני רוצה שתבינו. הספר היחיד של לקאן כתב, המאמר היחיד שהוא כתב, זה על מטופלת שהייתה לו כשהוא עבר את ההכשרה בפסיכיאטריה בבית חולים, קראו לה אמה. הוא לקח את כתב היד שלה, היא התחננה שהוא יחזיר והוא מעולם לא יחזיר. חוזר עכשיו דידיה אנזיה ואומר ללקאן, תגיד, כל הסיפור הזה על אמה, זו אמא שלי. ולקאן אומר, כן, למה לא? לא ידעתי, זה היה מאוחר מדי והכל. אני רוצה שתבינו את גודל ההשחתה שיש בסיפור הזה, שעכשיו תלמידים שלו אחרי הרבה שנים, אני מאוד ממליץ, בהרבה קורסים לפסיכואנליזה לומדים את הכרך של בוי, מילון מבואי סליחה, של אבנס, מילון מבואי לפסיכואנליזה לקניאנית, כל הכבוד. מישהו אחד אמר, פעם אחת אני אקח את כל הרעיונות של לקאן, אעשה מילון שתוכלו להבין, תפסיקו להגיד שהיא מאורפלת. הנה היא לא מאורפלת, הסברתי אותה. הוא גמר לכתוב את המילון ואז אמר, כל הלקאן הזה הייתה טעות. כל הטיפולים שלי, במידה שהצלחתי זה, כי לא עשיתי את מה של לקאן אמר. והוא עבר לגישה אחרת והוא נגד הפסיכואנליזה בכלל, רק לתת לכם מושג. הנה עבודה טובה שאמרה, אצל כל הלקניאנים יש מבפנים, תראו, זה נורא קשה לצאת מזה. אחרי כל כך הרבה שנים שהשקעתם בזה, אתם מסתכלים, ימינה ושמאלה, לא יכול להיות שגם הוא לא מבין, לא יכול להיות שהוא גם הוא לא מבין. יש כאן איזה סיפור של המלך עירום, ואנשים האלה אומרים, הלקניאניות פירושה מרדף בלתי פוסק אחרי משהו שאי אפשר להבין אותו. אני כמעט מסיים. לא יאמן ש... אמר דבר כזה, על הקתוליות. אני לא, זה טקסט מאוד ארוך. לקאן אמר שיש רק דת אחת אמיתית, הנצרות הקתולית. כל השאר הן כוזבות. אני חוזר. לקאן אמר, יש דת אחת שהיא דת האמת,
זה הנצרות הקתולית, כל שאר הדתות הן כוזבות. עכשיו, אני יודע מה יגידו לקניינים. אתה לא הבנת אותו, כשהוא אומר דת, הוא לא מתכוון דת. כשהוא אומר רומית קתולית, הוא לא מתכוון רומית קתולית. כשהוא אומר כוזבות, הוא לא מתכוון כוזבות. כל החרטה הזאת, זה דבר של לקן אומר, למה אף אחד מהישראלים לא מדבר על זה, על הנאום לקתולים, שאומר שהאיש הזה אחרי כל שנות חייו, בסך הכל חרטט דברים ש... אנחנו מיד עולים על האבסורד שלהם. הפסיכואנליזה האמיתית והכוזבת, כן. יש כאן סיפור, לכו, תעשו לי טובה, לכו ליוטיוב, זה יותר מעניין מההרצאה שלי, ותראו איך לקאן נותן הרצאה בלובן. ההרצאה היא מרתקת. האיש מדבר בלהט, בזעם, ביסורים, עוד צועק, כולם מאופנטים. אי אפשר להבין מילה ממה שהוא אומר, אבל מה זה משנה? זה נורא מעניין. ואז קם בחור צעיר, ניגש אליו, לוקח את הסיגר שלו, טובל במים, מושך לו את העניבת המשי, שופך עליו מים. הטקסט הוא לקניאני לחלוטין, בלתי מובן כמו לקן. מיד מתערבים הרקטור, מיד מתערבים כולם ומוציאים אותו. הדבר המרתק הוא שאין הבדל, הבחור הזה הוא כיום פרופסור, לא הבנתי עד היום למה הוא עושה את זה, אבל כנראה נמאס לו מהחרטוטים, אני חושב שזו דוגמה נהדרת. אני רוצה לטעון שלמה זה קרה בצרפת, ודווקא בשנים שהעם הצרפתי ידע לזרוק מעליו אדם נפוח, מושחת, כמו דגול, שנמאס להם ממנו, איך זה שדווקא בזמן הזה הם נכנעו לשרלטן אחד? זה לא מקרה שג'ורג' אורוול כתב מסר מאוד חשוב לשכבה מאוד מסוימת של בני דורו, לאינטלקטואלים, לפעמים הבגידה שלהם היא החמורה ביותר. אני רוצה לציין את הדבר העצוב ביותר. לקאן הגיע לגיל קרוב ל-80, הוא חטף אירוע מוחי נורא. הוא התחיל לדבר שטויות. עכשיו, הוא היה נוירולוג, הוא ידע מה זה אפזיה. אלה שמסביבו ידעו מה זה. כל מה שהוא אמר בתקופה הזו נרשם ככתבים לקניינים. אף אחד לא ישפז אותו, את הדבר שהיה צריך לעשות. את מותו הסתירו במשך כמה ימים. אני חושב שהמצב הזה של אדם חסר ישע, שהבת שלו והחתן שלו, שהשתלטו על הכתבים שלו, קצת מזכיר את הלובביצ'ר, מנצלים את המצב הזה שהוא כבר מדבר הבלים ללא כל פשר, ועדיין עושים מזה לקנייניזם, כיוון שאני לא רופא, אני שואל אם לא היה שם איזה אירוע מוקדם יותר, בשנים קודמות שגרם למשהו לקוי אצלו, שהוא מקור הקסם על הקנייני, אבל זו רק השערה. אני טוען שמה שקורה היום במדעי הרוח, כל העובדה שמדעי הרוח היום הולכים ומדלדלים, יש לה כל מיני סיבות. בזה שהם החליטו שדוקטורט צריך להיות כמו במדעי הטבע, להגביל סטודנטים לארבע שנים, שפעם ידעו שדוקטורט במדעי הרוח, בהיסטוריה, בפילוסופיה, יכול לקחת 7 שנים, 10 שנים, שרשימת הפרסומים לא צריכה להיות דומה לזו של מדעי הטבע. זה דבר אחד. אבל אני חושב שחלק גדול מהפוסט-מודרניזם, של כל המלל הזה שבא מצרפת, שרובו מאורפל ושיונק בצורה זו אחרת מלקן, הוא חלק מהשחיתות הזאת. ואני רוצה לסיים בשאלה איך הוא כל כך הצליח. כי זו השאלה שתשאלו אותי. בואי, אתה יושב פה שעה בקן הקוקייה הזה, מדבר ומדבר, אבל מחר בעברית ובבר אילן ובאוניברסיטת תל אביב ימשיכו לתת קורסים לקניינים. טיפולים ימשיכו להינתן פה, 20 דקות, חצי שעה. למה זה כל כך מצליח? בואו ננסה לענות על זה. הפרקטיקה, ההכשרה לקניינית היא כל כך מופקרת, לא אכנס לפרטים שלה. להיות פסיכואנליטיקאי במכון הפסיכואנליטי בירושלים או באח שלו כאן בתל אביב, מכונים פסיכואנליטיים שרשומים באגודה הפסיכואנליטית, זו הכשרה קשה, יקרה מאוד. אתם יכולים להיות פסיכיאטרים בסוף, כבר אחרי 2 התמחויות, מנהלי מחלקות, אתם באים למכון הפסיכואנליטי, בבקשה, לשכב על הספה, לעבור אנליזה, לקחת קורסים, זה הכשרה קשה בעיקרה. לקניאני להפוך לפסיכואנליטיקאי, זה רק למצוא חן שם בעיני איזו ועדה או משהו, לעבור פרוצדורה מטופשת שלא תאמן, תקראו על ז'יז'ק שהוא מתאר את הטיפול כביכול שהוא עבר אצל מילר, עד היום הרי איש לוקח תרופות ומפגין את הסימפטומים הביזריים שלו בכל מקום, קל מאוד להיות פסיכואנליטיקאי לקניאני, ואז הכסף בא הרבה. מהרגע שמותר לכם לעשות טיפול לא ב-50 דקות, לפתח חטאת רובץ, יהיו לכם הרבה מטופלים ואתם תעשו הרבה כסף. איך אמרו? Follow the money. זה הדבר הראשון.
דבר שני, זה, אנחנו מכירים את זה, כשאני רוצה ללמד על פסיכואנליזה, אני תמיד לוקח את השיטות שלקחו מהפסיכואנליזה רעיון אחד, אבל לא את המכלול. קחו את כל המרתונים הפסיכולוגיים, שאדם חריזמטי, מנחה, שובר לכם מנגנוני הגנה בזה אחר זה, תפסיקי, את רוצה שירחמו עלייך, אתה סתם עושה רושם שאתה רגיש וכך הלאה, שובר לנו מנגנוני הגנה, חלק מאיתנו מתפרקים, חלק לא, אנחנו נשארים, זה טיפול שמשאיר את העברה, שהיא הדבר הכי חזק, תקועה כי הוא משתמש בה. הדרך של הקניינים מתמודדים עם העברה, שהיא לב הטיפול, שהם משאירים אותה כמות שהיא, יוצרת מין קבוצה שהיא לא שונה בהרבה מהאודיטינג אצל הסיינטולוגים. יש שם אודיטינג שבו אתה מספר את כל מה שידוע לך, עכשיו הוא מחזיק אותך באיזה מקום רגיש, הוא יודע לך כל מיני דברים. יש משהו של קאט בגישה של לקן, שהיא גורמת לזה. כל הסיפור של הלמדנות, כל המצג האקדמי הזה, סמינרים וכך הלאה, כשיש כאן משהו מנוגד לחלוטין לאקדמיה. ובעצם בואו נודה, לקן, אני צריך לומר, הצליח מסיבה פשוטה. כולנו, אני לפחות, שונאים את פרויד. אני לעולם לא אסלח לפרויד על מה שהוא עשה לי. שבר לי מנגנוני הגנה, אמר לי כל מיני דברים על עצמי שהייתי רוצה לחנוק אותו, על המיניות שלי, הכריח אותי להתחיל מההתחלה כל מיני דברים. אמא שלו, זה מרגיז אותי. כן, זה חלק מזה. אני חושב שמה שעושה הלקניזם, הרגשה שאנחנו פסיכואנליטיקאים, בלי לעבור את זה, בלי לגעת בפצעים, בדם, בקי, בצועה, בכל הדברים האלה של הכאב שלנו, כדי שלגדול משם. הם פשוט דילגו על זה. כולנו היינו רוצים להיפטר מהפסיכואנליזה, זו דרך מאוד טובה לעשות את זה. תראו, תחשבו על, אם מותר להשתמש באנלוגיה רפואית, על הפחמן החד-חמצני. מי שינשום פחמן חד-חמצני ימות בלי להרגיש. כי המולקולה הזו של הפחמן החד-חמצני היא כמו של חמצן, היא חוסמת לנו את ההמוגלובין. מי שלומד פסיכואנליזה כביכול, בצורה הלקניאנית, לעולם לא יבין מילה ממה שאמר פרויד, לעולם לא יעבור את התהליך. ומעבר לכל, הוא חריזמטי, הוא מרתק. כמה אנשים כאלה אנחנו מכירים, כאן בישראל, שעשו המון כסף, שהרסו חיים של המון אנשים, ולא, אני לא מדבר על פוליטיקה, ולא, אני לא מדבר על ארץ שבה ראש הממשלה הולך להפוך את עצמו לשליט יחיד או משהו כזה. אנחנו אוהבים את האיש החריזמטי בגלל העבריינות שלו. אנחנו האנשים הקטנים שמשלמים מס הכנסה, ששומרים על הריצ'ראץ' במכנסיים שלנו, שאנחנו יודעים יש מותר ואסור. לעולם תהיה בנו הרצה על מי ששיחק אותה, על מי שעשה את זה אחרת, על מי שמצפצף עלינו ודורך עלינו. ולכן, צר לי באמת, כל ההרצאה הזו שלי, אני מדגיש, כמה שהיא שלילה היא חיוב אחד גדול. היום ב-2019, תיאוריה שנקראת פסיכואנליזה, מאוד חשובה, גם ליחיד, גם לחברה, גם לעולם שלנו. אתם רוצים להבין את העולם, אתם רוצים לשפר אותו, תלמדו פסיכואנליזה. תנו לה להיכנס לשירותי בריאות הנפש, תנו לה, עכשיו כשהפסיכופרמקולוגיה מבינה את הגבולות שלה, תנו לפסיכותרפיה לחזור ולעשות את זה. היזהרו, אל תלכו לטיפול אצלם. אתם הולכים למטפל, תשאלו על ההכשרה שלו, זה העזרה שחוזרת אצל כל הפסיכולוגים. איפה למדת? מה הדיפלומות שלך? אם זה בבית ספר מוסמך והכל, זה החיים שלכם. אני לא מבין את הסיפור הזה שהסתדרות הפסיכולוגים, ההסתדרות הרפואית, מדי פעם שומעים על מעשים שלא יעשו, והם לא מעזים להגיד, לא יעשה הדבר הזה. לא שולחים בן אדם אחרי 20 דקות ללכת הביתה כשהוא שילם. לא מטפלים בזוג, הנה מקרה ששמעתי רק עכשיו. לא מטפלים בזוג בטיפול פסיכואנליטי, זה לא פסיכואנליזה. זה טיפול זוגי או משהו כזה, אבל לטפל ביומרה פסיכואנליטית בשניים, זה בשעה אחת וזה בשעה אחרת, מעשה שלא יעשה. אני לא, כל סטודנט, אני מחכה לעורך דין שפעם ירים את זה להנחתה. סטודנט שיתבע לדין את האוניברסיטה שלו, נכשלתי בבחינה, לא קיבלתי ציון, שילמתי שכר לימוד על סמסטר, שני סמסטרים שבהם התאמצתי, כשמסתבר שמה שלימדתם אותי, לא רק שאין לו, לא רק שהוא לא נכון, אפשר ללמוד אסטרולוגיה, אבל פשוט אין מה לעשות עם זה. אני חושב שלקן היה גדול הרמאים בהיסטוריה. I rest my case. ואני רוצה לסיים באיש הזה. הוא בן 83,
סרטן הלסת שלו כבר נוראי, עבר כבר נכנס אל המוח. דוקטור שור שמטפל בו עוד כמה חודש, אני חושב מהיום הזה, הוא יגיד לו די, אני לא יכול יותר. הסיפור שרופא בן 30 נהיה הרופא של פרויד שם בווינה, ברח איתו מהיטלר, והנה הוא יושב שם בלונדון בדירה, בבית היפה שלו. אני חושב שזה הספר האחרון שלו, קיצור תולדות הפסיכואנליזה. ואני מסתכל על האיש הזה, שאני אוהב אותו ואני שונא אותו, ואני באמת, אני חושב שהוא... הוא, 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 הוא מזכיר לי את סייבין או את סלק, את האנשים שנתנו לנו את החיסונים נגד שיתוק ילדים וכך הלאה, שבאמת הוא נתן משהו לאנושות שחלק גדול מהמחלות, כמו היסטריה, כמו אנשים שבגלל שהם מעוננים, אז היד שלהם משותקת, הם נעלמו כי הוא הכניס משהו לתודעה שלנו, הוא העלה אותנו, הוא ימשיך לעשות את זה. והוא הולך למות, הוא סובל יסורים נוראים. ותראו מה הוא אומר. הנה הניבה. שלושה חלקים, הנה השעון הזה, הנה הדאווין, הנה הטבעת, הוא סובל יסורים, אבל כל עוד הוא יכול, הוא יטפל באנשים, גם שם בלונדון, יכתוב מאמרים, ימשיך לפתח את הרעיון שלו. אני חושב שמה שהוא אומר לנו זה, אל תחזרו אליי, מה פתאום? מה זה חזרה אל פרויד? נתתי לכם משהו שתמשיכו אותו. אז בואו נמשיך אותו. תודה רבה לכם. אזכיר לכם שכל ההרצאה הזאת, כמו כל ההרצאות שלי, אין זכויות יוצרים על המצגת, יש ביבליוגרפיה, היא ניתן להשיג אותה באתר שלי, בכל מקום, אז תיהנו ממנה. האם יש מקום לשאלות, תובל? בסדר, אז אני פה זמין לשאלות, תודה רבה לכם.